הדיגיטל מסייע לנו בכל תחומי החיים, אך עם זאת, חלקנו עדיין חוששים לבצע פעולות מסוימות בדיגיטל. בסרטון זה נלמד על הצעדים שנקט הבנק על מנת לוודא גלישה בטוחה. בנק הפועלים משקיע משאבים רבים, טכנולוגיים ואנושיים, כדי לשמור על סודיות פרטיך ונתוניך הבנקאיים באינטרנט, תוך שימוש בשיטות אבטחה מתקדמות. ההגנה על החשבון שלכם עוזרת להימנע מנזק פיננסי, מבעיות שעלולות להשפיע הן עליכם והן על הבנק. אתר הבנק הוא אתר מאובטח. עם כניסתכם לאתר הבנק ולחשבונכם באינטרנט, חשוב לוודא כי מוצג סימון של מנעול המעיד שהגלישה הינה באתר מאובטח. כמו כן, שימו לב שכתובת האתר מתחילה ב-HTTPs, האות S היא קיצור של מאובטח. חשוב לבדוק סימנים אלו כבר בדף הכניסה, ולא לאחר הכניסה לחשבון. ישנם עוד צעדים שהבנק נקט על מנת לוודא גלישה בטוחה. על מנת לאמת את זהותכם, תתבקשו בכל כניסה לשירות להקליד את קוד המשתמש ואת הסיסמה הסודית שלכם. במידה והקלדתם קוד משתמש או סיסמה סודית שגויים מספר פעמים, כניסתכם למערכת תחסם על מנת להגן עליכם מפני תרמית. במידה ולא התבצעה פעילות בחשבונכם באינטרנט במשך מספר דקות, ינותק הקשר עם הבנק כדי למנוע פעילות לא מורשית בחשבון. במקרה כזה, אם תרצו לחזור לחשבונכם, הקליל הוא שוב קוד משתמש וסיסמה, וכניסתכם תתאפשר. זכרו, בכל שלב, אם נתקלתם בבעיה, אתם מוזמנים להיעזר במוקד שירות הלקוחות. של פועלים בטלפון במספר כוכבית 2407, בשירות תמיכת האינטרנט במספר כוכבית 2409, או ליצור קשר עם בנקאי בסניף הקרוב אליכם.